כן, בחור, מה העניין? לא יודע, לא מניע, נו. תן סטארטר. בוא תראה, בוא. תשמע, הלך לך פה כל הדיסטריביוטר, הלך לך פאקום ראש, כל האגן שמן אני צריך לשים לך חדש. תסתכל, בוא תראה. זה הדיסטריביוטר, פה כל הכבל שלו, זה הכל רטוב. כמה זמן לא עשית טיפול? טוב, אני צריך להחליף לך פה את הכל, אחרת תוך חודש הולך לך מנוע, ואז זה סיפור נהיה לך פה. צ'י, אללה. כמה זה עולה לי? לא יודע, פותחים ורואים. חכה רגע. הלו! זה דני החשמלאי, תשמע, הלך לך פה כל הגוף חימום בדוד, אני צריך להחליף לך עכשיו גוף חימום, תרמוסטט ושייבות. אם אני לא מחליף לך את זה, תוך חודשיים הולך לך כל הדוד ואז זה נהיה לך סיפור. צ'י, אללה. כמה זה עולה לי? לא יודע, פותחים ורואים. חכה רגע, יש לי ממתינה. הלו. דוד, זה אבי, המתווך דירות. מצאתי לך בובה של דירה, אבל אתה חייב להוסיף פה $150 לחודש, למה זה מיזוג מרכזי. קח את זה למה המצב היום על הפנים, וזה מציאה. טוב, נו מה, יש לי ברירה. טוב, תסגור לי את זה, יאללה, ביי. הלו? יוסי? כן. תשמע, מצאתי לך סוחר לדירה, אבל מה, הוא מתעקש שתשים מיזוג מרכזי. לא אכפת לו להוסיף כסף, אולי נוכל להוציא ממנו עוד איזה $150 בחודש. עצה שלי תיקח את זה, למה המצב היום על הפנים, וזה מציאה. טוב, נו, מה אני אעשה? נו, תסגור לי את זה, נו. טוב, תקן לי את זה. אין לי מה לעשות, אבל שיהיה היום, אה? לא, היום אין סיכוי. למה? לא, אני לא עובד היום, יש לי כיף שיניים, בא לי למות. מה כיף שיניים? אני רופא שיניים. פתח את הפה. וואי, אני צריך להחליף לך פה 3 תחנות, 2 קשרים ושן בינה אחת. אחרת הכל ירכב לך פה, ואז סיפור. וואי, כמה כסף זה? לא יודע, פותחים ורואים.